שרון שפיר ידבר על השתקת גנים להגנת הכוורת בפני מזיקים. אחר הצהריים טובים. אז כבר שמעתם הרבה על השתקת גנים, זה קיצר לי קצת. בעצם אני פה מעביר תוצאות שהן מולטי-דיציפלינריות ושהרבה אנשים היו מעורבים, ואני רק בעצם מעביר את התמונה הגלובלית. רוב העבודה שאני אדבר עליה זה הדוקטורט של יעל גרביאן, שהיא תלמידה שלי ושל אילן סלע. זה החלק השני של ההרצאה. בהתחלה אני אדבר על העבודה שהיה מורה ביותר אייל מאורי, שהדוקטורנט של אילן סלע, שעבד גם איתי, ועוד כמה דברים באמצע. למה אנחנו רוצים להגן על דבורים? אני חושב כולם יודעים ולא צריך להרחיב. בערך שליש מהדיאטה שלנו היא בזכות דבורים. הן חשובות מאוד בהאבקה, במערכות אקולוגיות. ואנחנו גם יודעים, זה לא סוד, שהרבה מאוד מזיקים ופתוגנים שונים תוקפים דבורים. כיום יש הרבה דאגה לבריאותן. אז הרעיון שאנחנו מדברים עליו זה שיתוף והשתקת גנים, RNAi, שי טוב שלא הסתמנו בדיוק באותה שקופית, אותו רעיון, שי כבר הסביר את זה, הרעיון הוא שאנחנו משתמשים ב-RNA דו-גדילי, double-strand RNA, שאז עובר תהליכים שונים בתוך התא, במערכות טבעיות שקורה בהרבה בעלי חיים, כולל בדבורים, ובסוף מגיעים להשתקה של גנים מאוד ספציפיים, ולכן זה ספציפי, זה גם מאוד ידידותי לסביבה, מאוד ירוק, אז במקום לפזר כל מיני רעלים, אנחנו עושים השתקות מקומיות. השקופית הזאת יש בה היסטוריה ארוכה, אני אגיד אותה מאוד בקצרה. אז לפני כשלוש ומשהו שנים, כשיש מהפכה בשימוש ב-RNAi, אבל אז עלה רעיון בסטארט-אפ קטן שמעורב בו ניצן פלדי, שהוא סטודנט שלנו לשעבר, ואילן סלע, שהוא החוקר באותה חברה, ויעל מאורי, שהסטודנט של אילן, והקימו בעצם סטארט-אפ קטן פה באזור, שמטרתו הייתה להגן על הדבורים באמצעות השתקת גנים. ואז הקנדידט הראשון להשתיק היה הווירוס הישראלי, ה-IAPV, שהוא וירוס שהתגלה גם פה במעבדה של אילן סלע, שאחרי זה כעבור כמה שנים גם קושר מאוד קרוב להיעלמות הדבורים בארצות הברית, colony collapse disorder, ובכלל הוא מזיק לדבורים. ואז בעצם אני נכנסתי לתמונה גם, שאמרו בואו ננסה לראות אם אנחנו יכולים להשתיק בניסויים את הגן הזה, את הווירוס הזה שתוקף את הדבורים. אז הניסוי הזה שאני מראה עכשיו היה בעצם, היו בו ארבעה טיפולים בכבריות קטנות, מיני הייבס כאלה, כברית קטנה עם 200-250 דבורים ומלכה, ונתנו להם או רק IAPV, רק את הווירוס, וזה גורם מחלה. יש לי פה פוינטר, או במשך שישה ימים double stand RNA, בערך 200 מיקרוגרם ל-200 דבורים, זה בערך מיקרוגרם פר דבורה, פשוט לשתות במי סוכר. זה מאוד פשוט וזה עובד, אז זה היה מאוד עזר, והם פשוט שותות את זה, ואו נותנים להם את הווירוס, אבל גם הגנה מהווירוס, עם ה-double stand RNA, או את הווירוס ו-double stand RNA אחר, לא קשור, של green fluorescent protein, שלא אמור לעשות שום דבר, כביקורת, או גם לא וירוס ולא שום דבר. כעבור שלושה ימים של הגנה של ה-double stand RNA, התקפנו אותם בווירוס, ואז המשכנו עוד קצת הגנה. ואז בדקנו את מה קורה לדבורים האלה בתוך הכוורת. זה ביום הרביעי לאחר האינוקולציה עם הווירוס, real-time quantitative PCR, שאנחנו רואים כמה IPV אנחנו מוצאים בדבורה. אז שיש רק IPV מוצאים הרבה,
שיש IPV ונתנו הגנה לא קשורה, זה לא הגן, ועדיין יש הרבה, אבל כשהיה הווירוס, אבל נתנו גם את ההגנה של הדאבל סטרנד RNA, אז יש, זה לוגריתמי, זה פי שניים פחות לוגריתמית וירוס. זאת אומרת, בהחלט היה הרבה פחות, הייתה השתקה רצינית. והם מסתכלים על הביצועים של איך הדבורים חיו עם זה, או את התמותה, אז אנחנו רואים פה, זה ביום שנתנו את הווירוס, אחרי יום, שלושה, ארבעה, שמונה ימים. שני הטיפולים האלה זה או רק ה-IPV, הוא גרם לתמותה מהירה, או IPV עם GFP שלא עושה כלום וגרם עדיין לתמותה מהירה, אבל או שלא היה בכלל וירוס ויש תמותה טבעית נמוכה, או שווירוס באותה מידה, אבל עם ההגנה של הדאבל סטרנד RNA-IPV, נתן הגנה מאוד מובהקת, מאוד ברורה, והגן על הדבורים. זאת אומרת שגם ראינו שאנחנו מוצאים שהייתה השתקה, ואכן הדבורים מתו הרבה פחות. שוב, חלק מהסיפור זה שאותה חברה ביולוג'יקס, שמה, שהייתה סטארט-אפ, מהר מאוד התפתחה, והחליטה לתקוף בעוד כיוונים, עוד כיוון שהם עבדו, חלק מהאנשים שכבר ראיתם, ועם עוד חוקרים מארצות הברית, עשו ניסוי גדול של לנסות ליישם את זה. כי הרעיון הוא באמת שבקרוב קברנים ייתנו לדבורים לשתות תמיסת סוכר עם הדאבל סטרנד RNA שיגן עליהם מהווירוסים. אז ניסוי שנעשה, וזה אמור להיות אחד מהניסויים הגדולים ביותר של RNA בפילד, בשדה, 160 כברות בפלורידה ופנסילבניה. נראה לכם רק בקצרה את התוצאות. במשך כמה שבועות נתנו להם לשתות מה שהם קוראים רמבי, כן, זה Remedy for Bees, בעצם זה מכיל את הדאבל סטרנד RNA נגד ה-IPV, ונתנו להם IPV, ופה אנחנו רואים את השינוי באוכלוסיית הדבורים. אז איפה שהיה תכשיר נגד ה-IPV, האוכלוסייה עלתה יחסית לאם היה רק וירוס או קונטרול בלי שום דבר, וגם אנחנו רואים, בדקו את כמה דבש הכברות האלה ייצרו, שוב אנחנו רואים בפלורידה ובפנסילבניה, אם הם קיבלו את הדאבל סטרנד RNA, אז היה להם הגנה מה-IPV יחסית ל-IPV, וייצרו הרבה יותר דבש, גם בפלורידה וגם בפנסילבניה. כיום, החברה הזאת לאחרונה נקנתה על ידי מונסנטו הגדולה, בהרבה מאוד כסף, והם היום מריצים כבר ניסויים שאוטוטו זה יהיה בשדה, לשימוש, אבל זה עדיין לא. ואז היה רעיונות להגן על עוד מזיקים, עוד מזיק שהוא חשוב לדבורים, זה מיקרוספורידיאן, זה סוג של פטריה שתוקפת את המעיים של הדבורים, יש נוזם אפיס ונוזם הסרנה שהיא יותר קטלנית, וחלק מאנשי ביולוג'יקס, שוב עם חוקרים אחרים בארצות הברית, הראו גם שיכולים להשתיק את זה, אבל זה אני לא אכנס לפרטים, אבל גם זה קיים. ואז אלו הדיונים עוד כבר בתקופה הזאת של המזיק הכי חשוב והכי קטלני לדבורי דבש ברוב העולם כיום, זאת הכרית הוורואה, שהיא גם עדה וקטורים ובעצמה מוצאת את דם וכו', אבל היה די חשש לתקוף את זה, כי פה יש לנו בעיה הרבה יותר מסובכת, זה לא משהו שהוא פנימי, זה קרצייה, כרית חיצונית שמוצצת את הדם. אנחנו בעצם מדברים על לתת לדבורים לשתות, שהן אז צריכות להכיל את הוולד, את הדבורים הצעירות שמתפתחות, הוורואה הכרית הזאת קופצת לתוך התאים ומוצצת את הדם מהם, לעבור לעבור אליהם ובסוף להשתיק את הוורואה. אז הסיפור מאוד ארוך והיה מורכב, אבל אז יעל גרביאן הגיעה כדוקטורנטית ואמרנו בואו נתחיל, אם זה לא ילך נחליף את הדוקטורט, אבל יש פה סיפור שחייבים לנסות. ועד נראה לכם כמה ניסויים. אז הכרית וורואה דיסטרקטור, כשמה כן היא, היא טפיל חוץ תאי, אובליגטורי חיה על הדבורים, והיא נזונה גם בתוך התאים, קופצת לתוך התא לפני שהוא נחתם, ואז היא מוצאת את ההמולימפה ומתרבה, ואז יוצאת עם הדבורה הבוגרת, ויש לנו עוד דברות, וגם היא מוצאת מהדבורה הבוגרת. ואז שאלנו, עד כמה RNA הדו-גדילי, הדאבל סטרנד RNA, יעבור מזה שניתן לדבורה לשתות אותו, יעבור לדבורה, האם הוא יעבור גם לוולד שאותו היא מאכילה,
וגם פה, זה עובר להימולימפה שלה, היא מייצרת בלוטות המזון, מזון שזה צריך לעבור גם לשם, ואז להגיע לוולד. הוולד צריך להתפתח, הכרית תקפוץ עליו, ואז היא תמצוץ ממנו את הדם, או שהיא תמצוץ ישירות מהדבורה. רצינו לראות האם המעברים האלה קורים. אז הראשון היה לראות מעבר לדבורה ולדבורה לוולד. אז החלנו בדאבל סטרנד GFP למשך 8 ימים דבורים, בקבריות קטנות, בבתי רשת, ואז דגמנו דבורים בוגרות שהם בעצמם אכלו את התמיסה, או הזחלים, או גלמים, או דבורים שהגיחו אחרי 21 יום בסוף התהליך. ופה אנחנו רואים סלוט בלוט של RNA שמסומן עם סמן שמראה אם יש שם GFP. רואים דבורה בוגרת שהיא בעצמה שתתה את זה, אז בהחלט רואים שיש לעומת דבורה בקונטרול. גם הזחל שאותה היא הכילה, עדיין רואים את זה בבירור. גם הפיופה שכבר היה חתום והמשיך להתפתח, עדיין רואים את הסמן, למרות שקצת פחות ברור. וגם דבורה שהגיחה אחרי 21 יום, עדיין רואים שהיא נושאת את ה-GFP, שהדבורה הזאת, האחות שלה, הכילה אותה בזמן ההתפתחות. אז ראינו שאכן הדאבל סטרנד מגיע גם לדבורה הבוגרת, גם לזחל שניזון ממנה. ואז השאלה הבאה זה האם זה יעבור גם לברוא שניזונה מאותו דבורה שמתפתחת. אז לצורך זה המשכנו את הניסוי והוספנו ברוא לתוך הכברות האלה, שנמצאות שם דבורים שהואכלו על ידי החיות שאכלו דאבל סטרנד RNA. ואז בדקנו את הוורואה. ופה מה שאנחנו רואים זה מסלולים של treatment ב-T, או controls, ביקורת, שלא נתנו GFP. כעבור 3 או 5 או 7 או עד 30 יום אחרי סיום ההכלה בדאבל סטרנד GFP. ומה שאנחנו רואים שבוורואה אכן רואים בטריטמנטס שמופיע GFP ולא בביקורת, בטריטמנט ולא בביקורת, בטריטמנט עדיין אחרי 7 ימים ולא בביקורת, כעבור 30 יום כבר אנחנו לא כל כך רואים את זה. אבל בהחלט הוורואה שהיא ניזונה מדבורה, שהיא ניזונה מהחיות שלה ששתתה את הדאבל סטרנד שנתנו לה, מראה את הדאבל סטרנד RNA. אז יש לנו מעבר הוריזונטלי, אופקי, עד לוורואה. השאלה הבאה זה האם גם וורואה שתמצות את ההימולימפה של דבורה בוגרת, גם יעבור אליה ה-RNA הדוגדילי. אז פה עשינו את זה בתוך כלובים קטנים מפלסטיק, 30 דבורים עם חלה קטנה, 8 ימים הוא אכלו בדאבל סטרנד GFP, ואז הכנסנו הכריות פנימה, ואחרי 8 ימים הוצאנו את הכריות. כשאני אומר עשינו, זה בעיקר יעל עשתה. ומה שאנחנו רואים זה שאכן בדבורה המטופלת שהיא ישירות אכלה את הדאבל סטרנד, אנחנו רואים בי פלוס שאכן היה דאבל סטרנד GFP, בביקורת לא מטופלת לא רואים, בדבורה כן, בביקורת לא. ופה גם בוורואה, וורואה פלוס זה וורואה שהייתה בקבוצת הטיפול, זאת אומרת שהדבורים שם קיבלו הזנה, והוורואה אנחנו רואים את הדאבל סטרנד, בוורואה מקבוצת ביקורת לא רואים. אז עד כאן יש לנו גם מעבר מדבורה בוגרת שאוכלת דאבל סטרנד לוורואה שמוצצת ממנה את ההימולימפה. ואז אמרנו עד כה הצלחנו, בואו נראה עד כמה רחוק זה ילך. האם גם אותה וורואה שמצצה את ההימולימפה מדבורה שניזונה מדבורה שאכלה את הדאבל סטרנד RNA, האם כאשר היא תמצוץ את ההימולימפה של דבורה אחרת, נאיבית, חדשה, טריה, האם היא תעביר הלאה את הדאבל סטרנד RNA? ולכן המשכנו את זה, ופה לאחר שהסרנו את הכריות, אנחנו יודעים שיש להם כבר דאבל סטרנד RNA, נתנו להם לעלות על דבורים חדשות לא מטופלות, למצוץ להם את ההימולימפה ולראות מה יקרה לאותה דבורה. ואז פה אני פותח את מה שראינו פה, זה another B. אז another B plus זה דבורה שמוטפלת בוורואה שקיבלה את הדאבל סטרנד RNA מדבורה, וזו דבורה לא מוטפלת ולא רואים אותה. זאת אומרת שזה אכן עבר גם לוורואה שניזונה מהדבורה, שניזונה וכו' וכו'. אז אנחנו רואים שיש פה וויב גדול, שה-RNA הזה עובר באופן הוריזונטלי לכל הכיוונים ומתפשט.
ואז כמובן השאלה היישומית הגדולה זה האם אנחנו יכולים באמת להשתיק גנים של עקרית הוורוע. אנחנו רואים שזה אכן עובר. לצורך זה בחרנו כמה גנים קנדידטיים שמעורבים בתהליכים שחשובים לוורוע, והיו לנו שני טיפולים, מיקסצ'ר אחד, תרכובת אחת שהיו 5 רצפים, ותרכובת 2 שהיו 14 רצפים שונים. חלק מהגנים האלה יש להם כמה הומולוגים שונים. ואז הניסוי היה ההכלה למשך 10 ימים בהתחלה, ואחרי כך הלכנו לפעם בשבועיים, פעמיים בשבוע, בהכלה של הדאבל סטנד RNA עכשיו ספציפי נגד הוורוע, ואז הכנסנו עקריות וורוע ביום השביעי, וזה ניסוי יחסית ארוך. לאחר חודשיים ראינו מה מצב הדבורים, התאים החתומים והעקריות. וכל זה נעשה ב3 חזרות, שבכל אחת זה 3 כבריות בתוך בית רשת עם טיפול נפרד. ואכן ראינו השתקה של הגנים. יש לנו פה, אני מראה לכם פה שתי דוגמאות של 2 מהגנים. רצף, תרכובת 2 כללה גם את רצף 4 וגם את רצף 9, זה 2 הרצפים מהגנים שהראיתי לכם. ואנחנו מסתכלים פה על רצף 4, שאנחנו ניקח תרכובת 2 אתה צריכה להשתיק אותו, אכן אנחנו רואים שמיקסר 2 השתיקה את הכמות המסנג'ר RNA של אותו גן יחסית לסתם קבלה בסטרנד GFP בביקורת, וגם פה מיקסר 2 באופן מובהק השתיקה את גן 9 שגם נמצא אצלה באופן מובהק. מיקסר 1 כללה את רצף 9, את רצף 4, ולכן בית 4 אכן היא השתיקה יחסית לביקורות. היא לא כללה את רצף 9, ובאמת אותו היא לא השתיקה יחסית לביקורת הזאת, וגם לא באופן מובהק לזה. ואז השאלה האחרונה באמת זה מה קורה לאוכלוסייה של הוורוע, שבעצם זה מה שאנחנו רוצים בסוף לפגוע. אנחנו מסתכלים פה על הוורות שיוצאנו מתוך התאים ומתוך הדבורים שהיו על הדבורים, ורואים השתקה מאוד ברורה, מיקסר 2 במיוחד, מיקסר 1 משהו באמצע, אבל ירידה של כ-60% בכמות הוורוע יחסית לביקורות. זאת אומרת, בהחלט ירידה מאוד משמעותית. אז לסיכום, אנחנו רואים מעבר אופקי של RNA דוגדילי גם מדבורה לוולד, גם מוולד לוורוע, גם מדבורה בוגרת לוורוע, ובסופו של דבר השתקת גנים ספציפיים בוורוע במעבר אופקי, והסיכום של ירידה של כ-60% באוכלוסייה של הוורוע. אז שוב לציין שהעבודה, שני דוקטורנטים מעולים שהיה לנו מזל לעבוד איתם, יעל גרביאן שעדיין בתהליך דוקטורט, אייל שסיים את הדוקטורט אצל אילן, ושני טכנאים שעשו עבודה בשתי המעבדות, חיים כלב אצלי וריטה אצל אילן, וביולוג'יק, שזו החברה שתמכה ומימנה הרבה מהמחקר הזה, ובדרך ליישם אותו. תודה לכם.